באנו לאתגר היום את אלדר, אם הוא יכול לזהות רק לפי המישוש, איזה בקבוק מסתתר פה בפנים. בואו נחפש לו בקבוק מעניין. מישהו מכיר את זה בכלל? אלדר, בוא. פינקרס. כן? מישהו מכיר את זה? אני לא ידעתי שמכירים את זה. מי מכיר את זה? כן. הוא ניצח. בואו נחפש את הבקבוק הבא. בואו ניקח כזה, נכון? כי זה דומה. מה השם? זה, לזה. אני לא אומרת את השם, הוא ישמע אותנו. אלדר, בוא. טוב, זה וויסקי בדוק. אתה לא תזהה את זה. הפעם זה יותר קשה, כי כל הבקבוקים הם ככה. בגלל זה וויסקי. לא, זה לא ליבט, כי אין לו את ההטמעה. זה גם לא טומינטול. אתה מלחיץ אותי עם המצב. אתה לא תצליח. מה? אתה לא תצליח. זה דרונח, גלנדרונח. אדום. לא. אני מכיר את זה. 2. יאללה, בוא. בבקשה. בולבש. מי מכיר את זה? בולבש, מה זה? אהבתם את המשחקים שלנו? מרתף המשקאות, תעקבו ותראו עוד.